הלכות רוצח, פרק ז' הלכה א', הוא מביא את הגמרא במכות בדף י', רוצח שרצח בשגג הגולה לעיר מקלט, ומגלים רבו עמו. הוא לא גולה לבד, גם הרבי שלו גולה איתו לעיר מקלט. אבל מה הרבי עשה? מה הוא עשה הרבי? כי כתוב ונס אל אחד הערים האל בחי. make sure, תדאג שהוא יחיה. נס אל אחד הערים האל בחי. הוא חייב לחיות. וחיי בעלי החוכמה ומבקשיה בלא תלמוד כמיתה חשובים. כך כותב הרמב"ם. אם לא הרבי שלך עדיף למות, אם לא התורה עדיף למות, כמו שהגמרא אומרת. מישהו עושה עליי פה עין הרע, אני לא רוצה. איפה אני אמצא לכם? מה כתוב? רק תגיד. בקוראן או בגמרא? עבודה זרה ג' עמוד ב' 6 שורות מלמטה. אומרת הגמרא, מה תכתיב תעשה אדם כדגי הים? למה בני אדם נמשלו לדגים? לומר לכמה דגים עוזבים את העיניים מיד מתים, אף ישראל עוזבים את התורה מיד מתים. כמו הבשל עם הדגים והמשועל שהביא פפוס בן יהודה עם רבי עקיבא שם בגמרא בסוף ברכות ס"א. אז ממילא אתה לומד שאנחנו לא יכולים בלי התורה.